לוחץ על האמצע, האם יש פחות תנועה? פחות תנועה אותו דבר. לוחץ על הצד הנגדי בימין, פחות תנועה. השרירים פה, וגם הטרנסברס פרוסס, החוליה מסובבת יותר לימין בחלק הזה. אני יכול לטפל ככה, אני יכול לעבוד קצת על הזוקפים ואז לחזור. אני יכול לעבור מהאגן. זה האזור של צלעות 11-12 של המנוע. אז המנוף של האגן כן מגיע עד לפה. גבוה יותר לא הייתי משתמש. זה ממש הגבול בעצם. אני יכול לעבוד. אם זה כבר צלעות מרגיש לי, תנשום עמוק אוסטר. ותוציא, מוריד אותם. באינספיר. מוריד אותם. נותח את הזוקפים תוך כדי. אתה בסדר? וזה אתה יכול לשחק עם היד בכל מיני מקומות ולעשות את זה. אני יכול לעשות את זה על החוליות הלומבריות. למדנו. במקרה שלו זה הרגיש לי כמו הצלעות שלו. אבל אני יכול לעבוד על הזוקפים, אני יכול לבצע טכניקות שעובדות יותר soft tissue, טורקולומבר פאשיה, והולך עם הסקרום, שאנחנו כרגע לא נוגעים בו מבחינת אבחון, כי אמרנו זה יהיה בשלב הבא. סקרום, רוכב אותו טראקשן מסוים ומרחיק ממנו, ויכול תוך כדי. סופריור ולטרל, סופריור בלבד, אינפריור סופריור, אבל תוך כדי אני מכניס אותי פעם. ניסיון לפתוח, למתוח, טראקשן מסוים. אוקיי? לטיסימוס אולי. סחטתי ומניע. אפשר פשוט להיכנס, לצאת. תלוי מה אתם רוצים לעשות. זה הרעיון. יש שם מגוון של דברים. אם זה מצליח לכם או לא, לדעתי, זה דעה שאני מגבש, זה לא תלוי בכמה טכניקות אני יודע. זה אם אני נוגע במקום הנכון, בסדר הנכון. שזה יישב לכם בראש. הדברים שלכם יודעות לעבוד. אם בחרתם במקום הנכון כרגע, אם שמתם לב לדברים, זה בדרך כלל הסיפור לדעתי, עד גבול מסוים, גבול היכולת גם מול המטופל.